פעם קראו לו סמרטוט, הוא היה בצבע אחיד והתוצאות בינוניות. היום המטליות עברו שדרוג רציני, הן נראות אחרת לגמרי והתוצאות בהתאם. אז איזה חידוש הבאת לנו, דליה? תכירי לי את, סאנו סושי, כרית הפלא מיקרופייבר. נעים מאוד, אבל לפני שאת מספרת לי עליה, אנחנו יצאנו לרחוב כדי לשמוע מה אנשים מחפשים במטלית שלהם. אני בוחרת את המטלית שלי, א', כשאם היא רכה, שזה לא יסרוט את הידיים. חשוב לי מאוד שהמטלית תספוג טוב את הלכלוך, את המים, ושתסחט היטב. חשוב לי שהמטלית תספוג גם דברים יבשים וגם רטובים. אז בואו נראה מה היה לנו. רכות, ספיגה, ניקיון איכותי. המטלית הזאת תענה על כל הדרישות? בהחלט כן, המטלית תענה על הדרישות של כל הנשים שראינו. היא מאוד נוחה לניקוי יבש או רטוב של כל סוגי המשטחים. היא גם מנקה וגם סופגת, וכושר הספיגה שלה מוגבר בזכות הספוג הפנימי שלה. אוקיי, אחת האנשים בסקר דיברה על רכות המטלית, ואני יכולה להעיד שהיא באמת רכה. לפני שאני שואלת אותך על העמידות שלה, בואי נראה מה אמרו לנו האנשים לגבי תדירות החלפת המטלית. אני מחליפה מטלית בתדירות גבוהה. מחליפה מטלית פעם בשבוע. פעמיים בשבוע באופן קבוע. כל שתיים אני מחליפה מטלית. וואו, החלפת מטלית אחרי כל ניקיון זו תוצאה רצינית. גם במקרה זה יש למטלית שלנו יתרון רציני. זו מטלית חזקה מאוד ועמידה לאורך זמן, לכן גם תדירות ההחלפה שלה נמוכה. אבל חשוב בכל פעם שמסיימים לנקות, לשטוף ולייבש את המטלית היטב. כך גם שומרים על המטלית וגם מונעים התפתחות של חיידקים. טוב, נראה לי שאני אאמץ אותה, אבל אם לא אכפת לך, השם קצת מסובך לי, אז אני אקרא לה כרית הפלא. גם עם השם הזה תקבלי תוצאות מצוינות.